שאנחנו מדליקים נר לכבוד נשמת הסבא קדישא מנייטר רבי חזקאל בן רבי יעקב הרב מנייטר, שאנחנו עושים כל הדברים דלו נשמתו, שיהיה מליס יושר עלינו, שנמשיך בעבודת הקודש, אני ביחד עם הרבנית עד 120 פלוס, נעשה דברים דלו נשמתו, ושהוא יהיה מלמעלה עומד ומשמש בשבילנו, בשביל כל עם ישראל, שיהיה טוב לעם ישראל. אז השם יעזור, יש דבר גדול בהדלקת נרות, כנר מצווה ותורה אור, נר השם נשמת אדם. השם יעזור בזכותו שקראו לו יחזקאל, שנזכה לחיזוק. אני ואת, ונוכל לחזק את האנשים, השם יעזור שנזכה לכל הישועות. אז תודה רבה, והשם יעזור בזכות רבי ברנס, בזכות כל הצדיקים, שנזכה לכל הישועות. אמן. ברוך אתה. לא, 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 לא עושים ברכה, לא, לא, לא. אני מדליקה. נשמת רבי חזקאל בן יעקב. נשמת רבי חזקאל בן יעקב. אני מדליקה נר לעילוי נשמת. לעילוי נשמת רבי חזקאל בן רבי יעקב. רב מנייטר רבי חזקאל בן יעקב. שיהיה מליץ יושר עליהם. אמן, אמן. אז נהיה בקשר.